Ma? Wow! Ma? אולי נחליף? לא? תביא את כולם. לא. במקום. במקום אינצ'י ושלג. תחלמי. אוקיי, זה בן אדם שהוא חצי בוט, חצי לא. אוו, 0 HP. יש עלי פה, אני על גג. נוק. אתה לא רואה אותי? הנה אנשים! נוק! אך אתה מוכן לנצח את זה? שיקי! לא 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 באתי דודי קטן אי אמן אין אלא בזינגן בנזין מקום ראשון! שים רדי כי ניצחתי הלא לא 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 איזה ניצחון